להתאבד בסוף. אה, אז מה קורה? הולי שיט! מה? אז מה קורה אנשים? כאן שגינגל, ואנחנו כאן בסרטון חדש של סקאי וורס. רק שהפעם אני משחק... איך לא לשחק סקאי וורס? למה? כי אני לא מצליחה אף פעם במילא לשחק את הסקאי וורס. והחברה, מי שהייתה איתי, התאבדה. מסיבות של התאבדות. סתם לא. אין לי מושג מה יש לה, למה היא התאבדה, אבל אם זה מה שעושה לה טוב. היא לא התאבדה, היא באמצע שיחה עם חבר שלה. מה הקשר? אבל היא הרגע הייתה איתי והיא קפצה, והיא קפצה פשוט למטה. את באמת? כן. כמו? אם אתה קורא לזה לא התאבדה, אז אני לא מבינה מה יש לך. לא, זה לא להתאבד. Oh, damn it. Somebody want to להפיל אותי. אני בא אליי, חשבה. הנה, אני רואה את גוף הפוני המדהים שלך. וואה, אתה רואה. שנייה, אני מה... אוי, מעיפים עליי כדורי שלג. את מתחת למים? לא! אני נפלתי כי אני הומו. נכון. איך זה גאון פה? אני בניתי המון. איך ראית אותי משם? לא יודעת, ראיתי אותך הולך שם עם האופטיפיים. סתם לא, זה לא היה אפילו עם האופטיפיים. כן, ראיתי את כל הכל. תקלי, את יכולה לקפוץ את זה. אני מאמין בה, את פיקאצ'ו מרפק. את יכולה לקפוץ את זה. תקפצי! זה לא, אני לא יכולה, אני נובית מדי בשביל זה. גם את זה אני לא ממש יכולה, אבל... אוקיי, אני יכולה. לכי אל הבני האדם האלה, הם נובים, אין להם כלום. Of course. לכי, הם לא שמים... נו, הם חסמו את זה. לכי אליהם. תקפצי עליהם, שימי עליהם לבה. תעשי עליהם. אין לי לבה. אז הנה, את רואה את האיש שפה... הנה, יש לי פוטישן. תקפצי עליהם. לא יכולה. שימי עליהם משהו, נו. סתומה, שמת על עצמך. יופי, גאון חכם. תודה באשמה. יש לך רג'נריישן, וגם שמת עליי. הנה, הם מחביצים לך, תרביצי לו. תרביצי לו, את מקסחת את אימא שלך. אוקיי, הכל היה בסדר. ייי. תסתכלו, יואו, הנה כלום מהמם, what the hell? איזה כלום מושלם, אני משחקת עם פוני. אני... זה, אני פוני... פוני הקטן שלי, ביום חמישי, בהופ. לא זה, לא זה, זה מיילי, פוני. ובהופ זה הפוני הקטן שלי. מה? יזה... זה לא אני, באמת שלא. יבן של זורחת השמש. זה לא מחמאה. אה, זה שמש שלי לא זורה. אתה רוצה שאני אגיד את המילה המקורית? אמרו אותך? כן, תכי תרגיד את הבן אדם. בן אדם, בן אדם, בן אדם, לך תאכל. כל הכבוד, איזה נובי. יש לי לב, יש לי לב אחד. תקחי, יש פה דברים. דמת. כן, אני על שני לבבות כרגע. ארבע. שתיים וחצי. שלוש. הנשק של כל הכלבלבים המעופפים! קבל, הנה נשק עם הכלבלבים! לך תאכל! אם אני אלך, יגידו עליהם. חצי. תקלי, זה שתי דקים של בנות, איך איתה? No problem, I can do. No problem. לכי, תקשי את כל הדברים האלה, תרגי אותם, תרגי אותם. הנה, לכי אליהם, אליהם חיים, הם מתעסקים בזה. לכי מהר, תרגי אותם, הופ, הופ, תרגי את השנייה, הופ, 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 הופ,
הופ, רללה, גדלתי בשנה. הופ, הופ, תרבית אותם. לא מגיע אליה. אז איך יקחי את הדברים, עזבי אותה. זרי, יש לך משהו להביא לי, כי אני תקוע עם זה, כאילו בתור משהו מלחמה. ייי! קחי את לוחד הכלבלפים, המעופפים. סליחה, אני לא צריכה לוחד כלבלפים. לא משנה כל כלבלב. בוא נלך לשם, כי יש שם מקום כזה לאמצע. רגע, בוא נלך לשם דברים. אבל אין לי אקספי, ואתה גומר את הכל. אופס. אני אחשף לך גם. הבן של זנונית. אני אחשף לך גם, תרגיל. עושים עלינו גשר. תביא לי דברים. לא יכול לה, הוא יהיה טוב כך. כך! תתחבי למטה, בואי למטה. רגע, אני אשבור את האינשמים. בואי למטה, למטה, למטה. תעלה למעלה, יש לי הפתעה. פעד, לחצתי במקום הפתעה של 5. יש לך מלפפון? מלפפון שאוכלים, לא מלפפון. תגידי לי, מלפפון. מלפפונים. מה עשית? לא. בלבלתי בשיפוי. אין בל. אם מישהו צריך כאן לצלם על דבר, על מה שאני מצלמת, זה אתה, לא, לא אני. לא. יש מצב אתה מביא לי סורד? If you get some sword? Or something? אוקיי. אם אתה מצלם. שלא תהיה אחר מה פעם. אני חולקה לי. אני עולה את זה. מתחת לזה עוד בגדי, בגדי בסדר. עוד פעם אתה עושה לי את זה? למה אתה עושה? מה? אני יכולה להגיע אליהם בשנייה, אבל הם בלוקים. שלום. שלום, דן. חזרנו. כבר אז תראי למיכאל. רגתי בן אדם. איך, שתראי לדן. לא, כאילו, יש לך וויבקאם? גיב מי. יש לך וויבקאם? מה יש לי? וויבקינס? וויבקין. וויבקאם, כאילו קאמרה. כן. תראי לדן. אז בואו נפעיל כולם את המצלמות. לא יכולה. אוקיי, את לא חייבת. אני באמצע סרטון ואין לי מושג מי אתה. זה דן, אמרתי לך. אני יודעת שזה דן, כבר אמרתי את זה. חתיכת ילד לבין. בואי אני אחשף לך את הדברים. את לא יודעת שהוא דבילי, הוא בקושי יודע להגיד אלף. אלף. איזה יפוש קיבל. תגיד קטסטרופה. קטסטרופה. פשוט קטסטרופה, קטסטרופה. כן, תקריא לנו את המספר הזה. אל תקריא אותו. רגע, בלי משהו. לא תביא לי, יש לי שמונה. זה, תקריא את המספר הזה. יאללה, מיכאל. אני לא יכול באמצע מספר. אבל יש לסיים? תקריא את המספר הזה. אני לא רואה, אני עיוור. לא, תביא לי. תביא לי את כל הארמור שלה. שי. לא נראה, מה הייתה לי? חרה וחרתה, אני לא מכיר, אני לא יודעת כלום. אין לי שום מושג, שום דבר על כישוף של ארמור. אין, הרגליים קיבל... 2566. כל הכבוד, יואו, זה מגניב, אתה יודע, אתה יודע חשבון. יאללה, בואי, בואי, הורגים את הבן אדם הזה. שיעורי בית, יאללה, בואו. אתם עושים יחד. תוכנית מינאים באינטרנט, אולי קראפטד, אולי קראפטד, התחיה. התחיה. תישארי שמה, הוא לא שם בזה לי. יש לו 13 חיים. אתם בקליירוורס? כן. חי פיקסל, נכון? תוסיף אותי לפארטי. למשל.
morte. Portato profile, join. מישהו ישתגר על המחל, על המחל, תשלח. רגע, אני עכשיו בשם השם. יאללה. מיכל, אתה מעליב אותי, אני רושם יותר מהר. את השם שלך. כי יש לי שם קצר, לך יש שמות משולבים. גם לך יש שני שמות משולבים. אבל שניהם קצרים. כן, גם שלי זה לא כזה ארוך. שלך זה 15 מילים. מה זה? זה לא 15 מילים. שערי שמה, יש שמה בן אדם, תחתני אחורה. תקחי את הצ'סטים. תקחי, הנה, את רואה פה את הצ'סט? תקחי אותה. אבל זהו את השם שלי. לא, תקחי מהר. לא, תקחי. לקחת? אין פה אף בן אדם, את יכולה לתת. שנייה. איתי, אין פה אף בן אדם. זה שם רק את מיכל. לא, אני מת. אני יודע, אבל יש פה כל חי. איתי, תקחי את כל הדברים. איפה הוא? הוא לא פה, אני אומר לה. הוא באי שלו. תחי מהר את כל הטבעות. לפני שהוא יבוא וירצח אותה. יש לך סורד מחושפת? יש לי את האיירון סורד. אוקיי, רגע. תקחי, תחשבי את כל הארמור שלך, תעשי כל, הכל, הכל שיהיה, הכל ירוק. זה את ועוד שלוש אנשים. יש פה את ה... הנה, תראה עליו, את רואה את הבן אדם הזה שבונה קשר כמונו בטחה. אין לי פתר חצי. הנה, הוא מאחורייך. תראה עליו, אבל תקשיבו רגע. מיכל, מה תעשות למסיימים? אל תשגר, תגיד כמה כלים יש לך וכמה כלים יש לה, אוקיי? לי, אני הכי מגניבה, יש לי טונות של איזה... לכי, לבן אדם הזה. לא, כאילו, כמה כאילו יש לך בסך הכל? השארת לו 16 חיים, לכי אליו. זרי, הוא יורה עליי. איך הוא הגיע אליי? בא אליך, מהצד, מהצד. דארי, הוא יורה עליי. תראה עליו! אני לא רואה אותו בכלל! מהצד השני יורים עליי. תבני גם בצד, יורים עליך מהצד. איפה? השני, הנה, מאחורייך, תבני שם הקיר. הבן אדם הזה מת. זה שהיה כאן? כן. אני לא יודע איך. זה עושה את הפרקור באפס פניות. אין, הנה, אין פה שום דבר, אין פה את הדברים שלי. דארי, יורים עלייך! זה כיבת שסקי. זה היה עוד פעם ריקו. גם יצאת עדיין. לא, לא, אני צריך לצאת. הנה, אנדר פרר. והנה הדבר, הנה, זה המגניב שאני עושה. לא, אני לא. יפה, אני רק יצאתי כאילו מהסוף, זהו. אני רואה איזה שחושב. אני מתה על הדבר הזה. גם אני. שיש לו פאקינג מאוד מסכיר. למה עשית את זה? עכשיו הוא הולך לראות עליי. תראה, תקחי את הסורד. מה זה הסורד הזאת? תבדקי את זה. זה כמו שיש לו יקוד. הוא מחשף לו כמה בואו, ומשלב אותם ביחד נראה לי. לכי אליו, הוא לא שם לב אלייך. הוא כן! פוק! לא, אל תבוא אליו, מהר. מהר. רגע? זהו, את לא יכולה לבוא אליו. איפה הוא? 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 איפ